סיפורים שמזכיר את נפלאות אינדיאנה ג'ונס. בשבוע שעבר ניסה בית המשפט המחוזי בירושלים לקבוע האם ארון קבורה, עתיק יומין שעשוי אבן גיר, הוא אכן אחד הגילויים הדרמטיים ביותר בתולדות חקר הארכיאולוגיה בארץ ישראל, או זיוף של נוכל גאון. 7 שנים של משפט, 500 עמודים של פסק דין וקרוב ל-150 מומחים עדים שנתבקשו להשיב, האם בתוך ארון האבן הצר נטמנו עצמותיו של אחיו של ישו? ממצא שאי אפשר אפילו להתחיל להעריך כמה מיליונים הוא שווה. גיא פלג על תעלומה בת 2,000 שנה. חבורת הצליינים שצעדה השבוע בויה דלורוזה שבעיר העתיקה בירושלים לא יכלה לדעת שמולה עובר מי שהחזיק בידיו את מה שנחשב אחד הממצאים הארכיאולוגיים החשובים לעולם הנוצרי. אני התחלתי לאסוף כשהייתי בן 8. בגיל 10 מצאתי את אחד הממצאים הכי חשובים שיש לי באוסף, שזה המילון העתיק ביותר שהתגלה אי פעם בעולם בשתי שפות, שומרית ואקדית, שבטיול עם הוריי בתל חצור מצאתי בתור ילד. עד היום כשאני רואה פריט שלא ראיתי אותו במשך עשרות שנים, שלא הגיע, אני פשוט לא יכול לתת לו לעזוב את מדינת ישראל, ואני מרגיש איזושהי תחושה, איזו מחויבות נפשית שקשה לי להסביר אותה, שאני חייב לשמור על הפריט הזה ולרכוש אותו. מי זה עודד גולן? עודד גולן הוא אספן עתיקות. בן אדם שמבין בארכיאולוגיה, בחור אינטליגנטי, ועבריין מורשע. הסיפור הזה הסעיר לפני עשור לא רק את עולם הארכיאולוגיה, אלא גם את העולם הנוצרי כולו. פרופסור אנדרי למר מהסורבון, חוקר ארכיאולוגיה בעל שם עולמי, שמע על אספן עתיקות ייחודי, עודד גולן. הגיע אליי הביתה, הראיתי לו צילומים של כל מיני כתובות שנמצאות אצלי באוסף, והוא התעכב על הכתובת הזאת של יעקב בר יוסף אחוי די ישוע, ואמר לי שלדעתו יש כאן הסתברות גבוהה מאוד שמדובר בארון קבורה שהיה של אחיו של ישו, אחת הדמויות החשובות ביותר לנצרות בעולם. הכתובת הנדירה הייתה חרוטה בארמית קדומה על גלוסקמה, ארון קבורה מהמאה הראשונה לספירה. יעקב אחיו של ישו מנצרת, הוא היה ממשיך דרכו של ישו לאחר שהוא נצלב. הוא עצמו נסקל בשנת 62 לספירה. כל הג'יימסים בעולם, כל אדם שקרוי ג'יימס בעולם, קרוי על שם אותו בן אדם. שתחשוב, כל ג'יימס בונד דרך אגב. עד כמה הדמות הזאת הייתה חשובה לעולם הנוצרי. כנסיית סנט ג'יימס בירושלים היא קרויה על שמו. וכמובן זה מאוד ריגש אותי. הגלוסקמה הוצאה למוזיאון הגדול ביותר בקנדה, ולכבודה נפתחה בטורונטו תערוכת הארכיאולוגיה החשובה בעולם באותה השנה. One of the criticisms I was told, I mean, is that the iron in Yaakov and the iron at the end of Yeshua are different hands. No, they're the same style. Yeah. כמה חודשים אחר כך רעד עולם הארכיאולוגיה שוב. אותו אספן הציג לוח הרס קדום לוח יואש, ועליו כתובת המתארת את עבודות השיקום של בית המקדש הראשון. לכאורה, הוכחה היסטורית ראשונה לקיומו של בית המקדש. אני סבור שלא ייתכן ששני המוצגים הכי חשובים שהתגלו גם לנצרות וגם ליהדות, במקרה הופיעו באותה סמיכות זמנים, בידיו של עודד גולן. זה צירוף מקרים שהוא יותר מדי טוב. ברשות העתיקות התחילו לחשוד. עודד גולן נעצר. רשות העתיקות הודיע כי מדובר בנוכל, בזייפן, באספן עתיקות בעל ידע רחב, שזייף בשיטתיות את הממצאים המדהימים, וניסה למכור אותם במיליוני דולרים למוזיאונים בעולם. קרה להם פשוט אסון של אגו אישי. קודם כל הצהירו שהחפצים הם מזויפים לפני שבדקו אותם. בדיקה רצינית.
אחרי שהכריזו שמזויפים, מינו ועדה. לוועדה הזאת בחרו רק אנשים, תשמע אותי טוב, רק אנשים שהביאו דעתם, לא רק, אבל אנשים שהביאו דעתם שחפצים מזויפים, ומנעו מאנשים שחשבו שהם אותנטיים להופיע, לא רק להיות חברים בוועדה, אלא להופיע בתוך ועדת רשות העתיקות. ישבו על המדוכה 18 מומחים מכובדים מכל האוניברסיטאות במדינת ישראל, ולמעשה, בעקבות הקביעה שלהם, אנחנו יצאנו לדרך עם חקירת הזיופים. הייתה מערכת מאוד אלימה, הייתה פה יחצנות של רשות העתיקות, שניסתה להשחיר לא רק אותי, את כל סוחרי העתיקות החשובים במדינת ישראל, בעצם הגדירו שכולם הם בעצם חלק מאיזה מערכת ארוכת שנים של מזימות וקנוניות מעין כמותן. פעלה כאן במדינת ישראל תעשייה לאורך שנים רבות שפעלה לזייף את ההיסטוריה של עם ישראל, לתת מענה לפתרונות מחקרים ארכיאולוגיים באמצעות פיברוק והצגה של חפצים שיופיעו פתאום בשוק העתיקות. ואנחנו פעלנו, הנחנו שכל הדברים האלה קרו בסופו של דבר למען בצע כסף. ואני בימי חיי לא מכרתי ולו עתיקה אחת לאיזשהו מוזיאון בעולם, לא הוצאתי בימי חיי עתיקה אחת ללא רישיון במדינת ישראל. זה לכך שהופרחו בתקשורת, לא רק בישראל, זה בכל רשת תקשורת בעולם, האשמות נוראות מעין כמותן. אחרי חקירה מאומצת הוגש נגד גולן וכמה מחבריו כתב אישום חמור. הם הואשמו בזיוף פריטים ארכיאולוגיים נדירים. אז התברר כי המחלקה לזיהוי פלילי של המשטרה שברה במהלך החקירה את לוח יואש ופגעה קשות בכתובת החרוטה על הגלוסקמה. הם השחיתו את כתובת הגלוסקמה, פשוט נזק בל יאומן שבית המשפט נזף קשות גם במשטרה וגם ברשות העתיקות שהייתה אחראית על שמירת החפץ. ושוב היה להם אינטרס במקרה הזה להגיד שהכתובת לא אמיתית. אם היא לא אמיתית אז גם לא נגרם נזק לגלוסקמה. אבן יואש אכן נסדקה, סדק קדום שהיה בה נפתח, וזה קרה, זה יכול לקרות. זה לא קרה בידיים של רשות העתיקות, אבל זה קרה עדיין בידיים של המדינה, ואנחנו חלק מהמדינה. לגבי הגלוסקמה של אחי של ישו, אכן מוצאו בה בדיקות שבדיעבד הסתבר שהן בדיקות שגרמו לנזק כזה או אחר על ידי משטרת ישראל תחום הזאפ. זה בעיה, אבל עדיין זה מתגמד לעומת הצורך לרדת לחקר האמת בתיק הזה. יותר משבע שנים נמשך המשפט הזה. העידו בו בכירי החוקרים בעולם כולו. ניסו להכריע בשאלה אחת. האם מדובר בזיוף או בעתיקות אותנטיות? אני לא חושב שהיה במדינת ישראל אי פעם משפט כל כך מגוון, כל כך מקיף. היו כאן מומחים החשובים ביותר בעולם, זה לא סתם מומחים, מעשרות תחומים שונים של ארכיאולוגיה וארכיאומטריה וגיאולוגיה ואיזוטופיה ותורת הפטינה ותורת הכתב ותורת השפה ואיג'יפטולוגיה שזה מצרית עתיקה ושפות שמיות עתיקות, you just name it כמו שאומרים באנגלית. אגב, על הפרשה הזאת נעשו סרטים חשובים בכל העולם. דווקא בישראל המשפט כמעט לא סוכר. התקשורת הישראלית אולי פה פספסה חלק באשמתה, חלק לא באשמתה, אבל המשפט הזה יצא לדרך עם עניין בינלאומי עצום ועניין ישראלי מאוד קטן. עכשיו מבינים את גודל הסיפור בעצם. בשבוע שעבר הסתיים המשפט הזה. עודד גולן זוכה ממרבית האישומים נגדו והושה בסעיפים מינוריים של מכירת חותם ללא רישיון והחזקה של פריטים החשודים כגנובים. בשאלות המרכזיות בפריטים החשובים כתב בית המשפט כי אינו יכול להכריע וכי למדע אין עדיין כלים מספיקים לקבוע זיוף או עתיקה. רשות העתיקות הפריחה בלון, הבלון הזה התפוצץ. אני לא מכיר חוקר שלא מאוכזב שהתיק שלו לא מגיע למיצוי, אבל אני חושב שמדינת ישראל יצאה נזכרת מהמשפט הזה. אני חושב שהמציאות הארכיאולוגית בעולם השתנתה בעקבות המשפט הזה. לפחות יצאתי חי מהמערכה הזאת, אבל בהחלט זאת מערכה נוראית מבחינה הזאת, שבה השם שלך למעשה נשחק לחלוטין על ידי גורמים שמאמינים להם. תחילת המשפט הייתה, אני משוכנע שבית המשפט היה משוכנע בתחילת המשפט, שדעתה של רשות העתיקות היא אמת צרופה. ולאט לאט הוא נוכח כתוצאה משמיעתם של אותם 138 עדים שהעידו, שהדברים הם שונים לחלוטין. פגשנו השבוע בביתו. הדירה כמו האדם, יוצאי דופן.
אין כאן כמעט ריהוט, ודאי לא פריטים אישיים. הבית בתל אביב דומה יותר למוזיאון דחוס. אתה רואה למעשה את מנורת שבעת הקנים הכי קדומה שהתגלתה אי פעם בארץ ישראל. היא בערך 100 שנה, אולי קצת פחות, מלפני הקמת בית המקדש הראשון. עכשיו תאר לך שכל אדם, אספן פרטי, יסחור לעצמו כמה חברות של שודדי עתיקות, ישלח אותם ללכת לחפש אוצרות ולהביא אותם בטענה שהוא גואל עתיקות. אין דבר כזה. הנזק לארכיאולוגיה נגרם בכל חפירה וכל נגיעה באדמה שהוכסה חוליית שודדי. כמעט כל הפריטים הכי חשובים בהיסטוריה של עם ישראל לא התגלו בחפירות מסודרות. אלה שנמצאים במוזיאונים בעולם ואלה שנמצאים במוזיאון ישראל. זה טענה מגוחכת, מסיבה פשוטה. עודד גולן הוא בן אדם פרטי, אני לא מכיר שיש לו איזשהו מעמד ממלכתי או כזה. שוד העתיקות הוא בעיה אוניברסלית, וזה לא משנה אם הוא קורה במדינת ישראל, בשטחי יהודה ושומרון, או במצרים או בירדן. בפרקליטות וברשות העתיקות טוענים בתוקף שגולן זייפן, שהצליח לחמוק מחמת הספק, רק משום שעד התביעה המרכזי, שותפו של גולן לזיוף, אומן מצרי, לא הגיע למשפט. אני נפגשתי עם אותו בן אדם שהודע בפניי שהוא זייף את אבן יואש, ועוד עשרות פריטים אחרים. זאת אומרת, קצת קשה, אמנם לא הצלחנו להביא אותו בסופו של דבר לבית המשפט, מסיבות כאלה ואחרות, אבל את האמת, אני באופן פרטי יודע. הקרב המשפטי הזה לא תם. בפרקליטות שוקלים לערער למרות הקשיים המשפטיים הרבים בתיק. גולן דורש עכשיו להחזיר לידיו את כתובת יואש והגלוסקמה. בפרקליטות כבר הודיעו כי ינהלו קרב חורמה. לא נחזיר פריטים מזויפים לזייפן. לנו בתור ישראלים קשה להודות בטעויות שעשינו, לא רק במערכת הזאת. ופה על אחת כמה וכמה. ובזה בעצם קרה דבר נוראי לכל הנשמים בתיק הזה. אילו הדברים האלה היו נכנסים לתוך הרפרטואר הארכיאולוגי כמוצגים, שעליהם היו כותבים מחקרים ומאמרים ומרצים עליהם, מי היה מתקן את הנזק הזה בעתיד? יש פה פשע חמור מאוד כלפי ההיסטוריה של עם ישראל. יש פה פשע חמור מאוד כלפי הארכיאולוגיה. יש פה בן אדם שנחשד בזיוף של ההיסטוריה של כולנו. סיפור, ולמרות הדברים, בית המשפט חשוב להזכיר.